איזה מעמד מביך זה לעמוד במיקרופון. לא שומע אותי בלי, אה? לא, לא, אני מחייב. אוקיי. נסגור את זה שנייה אחת. טוב, אהלן, אני אשר סוויסה, a.k.a. סקאזי. ברשותכם אני אעמוד. על במה אני לא יושב בדרך כלל. זהו. אני אתחיל בספר לכם קצת על העולם שלי. יש כאן אנשים שעושים מוזיקה אלקטרונית? אנשים שעושים מוזיקה בכלל? כן? אוקיי, וואו. אז כולם מוזיקאים. איזה כיף שאני מדבר על בספר של מוזיקאים. אז קודם כל אני אגיד לכם משהו על מוזיקה. החוק הכי חשוב במוזיקה, ושצריך לזכור אותו, זה שאין חוקים. למה אין חוקים בעצם? כי כשהתחלתי לעשות מוזיקה, לא ידעתי מה בדיוק אני עושה. ניגשתי לקיובייס הראשונה הזאת, שזה היו קוביות כאלה, והתחלתי לשים ביטים, וניחשתי מה הולך לקרות. מה שנשמע לי טוב באוזן, כנראה גם עבד על הקהל. הרעיון היה בעצם לגשת לעשות איזשהו משהו שהוא בא מחוסר ידע. אני בא בכלל מלהקת פאנק, ממוזיקת רוק. בואי, אני מתרגש. אני מדבר לי, קיצר, ממוזיקת רוק ועם כל הדברים האלה, ובעצם חיברתי את זה לבד למוזיקה האלקטרונית. עכשיו, מה שעשה את זה גדול בעצם, והיום אני יודע את זה בדיעבד, זה זה שהיו לי ביצים. היו לי ביצים לעשות דברים חדשים. היום אני גם מנסה דברים חדשים, אבל הכל טיפה יותר מדויק. אני יכול להגיד שהדברים הבתולים הראשונים שאתם עושים עכשיו ואתם תעשו, וכל הסקיצות שלכם האלה, יכול להיות שזה הלהיט הבא של העולם. כי אתם ניגשים לזה נקי, בלי דעות קדומות, בלי פחד, בלי חוקים. ובעצם משם נוצר הלהיט. אני אתן לכם דוגמה קטנה לטעות מגניבה שהמציאה את ה-EDM. אתם, מישהו שמע על בני בנאסי? כן. יפה, יש טרק שאומר לו Satisfaction. Push me. אני יכול לשים לכם אתם רוצים. הטרק הזה טרק שנוצר ממש לפני, עשור לפני שהוא יצא. הרעיון היה להוציא אותו עוד פעם, אבל הם לא מצאו את הפיילים. אז מה הם עשו? הם דחפשו מאוד חזק את הטרק בקומפרסור והם המציאו את הסיידצ'יין. זה בעצם, הם המציאו לא רק סגנון, הם המציאו גם פלאגין אחר כך שמלווה את כל עולם המוזיקה האלקטרונית עד היום. אז זאת דוגמה קלאסית לטעות שיצרה סגנון שקוראים לו היום EDM בעצם, שהסגנון הזה לצערנו הרב, או לצער מי שעושה פה EDM, הוא די יורד עכשיו. יש עוד איזה משהו שחשוב מאוד לדעת, אני יכול לתת לכם טיפ אחד קטן, גם בנהיגה, זה עובד טוב. כשאתם נוהגים בכביש, חשוב מאוד שתראו מה הרכב לא מקדימה עושה, אחד לפניו. ובמוזיקה זה יותר חשוב. למה אתם עכשיו יכולים להתחיל לעשות מוזיקה, וסתם דוגמה, יש פה חבר'ה שעושים דאפסטפ? יפה, ראיתם את הרכב מקדימה. סגנון את זה כבר לא שם. אבל יש הרבה חבר'ה שניגשים, אמרו לי, תשמע, אני מתחיל לעשות דאפסטפ. עד שהוא יתחיל ויתקדם ויגיע לרמה שהוא מוציא, סגנון הזה כבר מת. אז בגלל זה צריך להסתכל קדימה על הרכב מקדימה, או בעצם על הסגנון הבא שהולך לבוא. אני מתאר לעצמי שהרבה פה חבר'ה עושים רוק וזמרים, זמרת, נכון? קלטתי ישר. יש פה מפיקים אלקטרונים? אף אחד, אה? אז על מה אתם רוצים שאני אדבר איתכם? באמא שלכם. אחד. מפיק אלקטרון. דרך האייפד. באימא שלך. כן, אמיתי. דור חדש הגיע. באמת? אז בוא נדבר על הדור חדש נהיה. אבל כמו במחשב, יש להם תוכנה של אותו דבר. איך קוראים לתוכנה הזאת? גראז' בן. אה, גראז' בן של... אוקיי. זה לא? יש לך משהו להשמיע לנו? כן. בוא. לרצוני? כן, רציני, בוא נפה שנייה. אפשר ללמוד מכולם, לא? מה שאני רוצה להגיד, אם אתם מכירים את נתן גושן, נתן גושן התחיל לעשות מוזיקה אלקטרונית על גראז' בנד, דרך אגב. את הסקיצה שלו לאחד הלהיטים שלו הכי גדולים שעכשיו הם רוצים בכל מקום, זה היה על גראז' בנד. אז בואו לא נזלזל ונבין מה קורה פה. זה מה שעשיתי ברכבת. ברכבת לפני יומיים בנתניה. עכשיו אני בעיקר זמר. אבל זה מייחוש. יאללה, תן גם.
אמרתי, הבנו את הרעיון. כך, ועוף לי מהעיניים. לא, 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 איפה, אני צוחק, אחי, זה טוב. שב. קיצר, מה שהבנתי פה עכשיו איתכם ביחד, זה שבעצם עוד שנתיים אנחנו יכולים לשבת עם הטלפון ולכתוב מוזיקה ברמה של קיובייס, ברמה הזאת. הרמה שיש אצלו שם זה באמת וייבים. תפתח לי מוניטורים, אחי, שומע בדיני. הופה. דרך אגב, זה מגניב, אחי. אני לא מזלזל, חס וחלילה, זה נשמע פנזון. עכשיו, אני בעיקר שר, תחשוב, אם הייתי משקיע בזה... אולי זה עלי טבע. כולם חושבים. יש כמה דברים שאני צריכה לראות את זה, אבל אני לא יודע אם הוציא בעצמי או למכור. אחד מהרגילים האלה, אבל אני לא יודע עדיין. חבר'ה, תזכרו את הבחור הזה, איך קוראים לך? בריו. בריו? כן. המצאת את זה עכשיו? לא. אוקיי, יש לנו את בריו שהוא אחלה גבר, הוא לימד אותנו משהו על טכנולוגיה. קיצר, כן, גם לי יש תוכנה במחשב, בטלפון, קיובייס 4 ערוצים, שזה נחמד לכתוב איתה גם כן כל מיני סקיצות ודברים כאלה. החבר'ה של הרוק כאן, איך אתם עושים את הסקיצות שלכם בעצם? אני חייב שנייה להבין, כי אני בא מרוק שממש יושבים וכותבים. אתם כותבים עם קיובייס, אתם עובדים על מחשבים. כן, טוב. גם קיובייס, קונדנסר, קיובייס, טורנדו. במילים אחרות אתה עושה מוזיקה אלקטרונית, כאילו הכל עובר דרך מחשב. אבל מוקלט אנלוגי. לא, אפילו לא. זהו, אז אתה עושה מה שאני עושה, אחי, אנחנו עושים אותו דבר. איזה מוזיקה אתה עושה? אבל אני עושה רק רוק, זה הקטע. מה זה רק רוק? למה אתה מקטין את זה? לא רק רוק, אבל אני עושה משהו שיותר קרוב למה שקרוב. אוקיי, יש לך להשמיע פה מהלפטופ, אז אתה צוחק. אני בטוח, אני באתי פה עם האייפד. לא, זה בסדר, מגניב. קיצר, מה שאני רוצה להגיד לכם, אני אספר לכם כמה דברים רק לגבי איך עושים את זה בדרך שלי. אני אנסה לקצר לכם קצת את הדרך. קודם כל, הדבר הכי חשוב בעולם, מעבר לזה שאתם עושים מוזיקה, זה שיהיה לכם אחלה רשתות. אתם חייבים להיות ברשת ביג טיים. זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה לא סוד ואתם יודעים את זה, אבל צריך לדעת גם איך להיות ברשת. ואיפה לשים את הכסף על הבוסטים, ואיך לדחוף, ואיך למנף את כל הדבר הזה. כי לעשות מוזיקה טובה זה לא מספיק. צריך להגיע איתה למקומות. היום עם מוזיקה סבבה, באמת, לא טובה אפילו, רק משהו טוב, קצת. עם אחלה סרטון ויראלי, אפשר להגיע עד החתמה של אוניברסל. ג'סטין ביבר, דוגמה מאוד טובה לילד שניגן עם גיטרה, אתם יודעים, לפני מעל 15 שנה, ומישהו שם תפס אותו ועשה ממנו להיט ענק. אותו דבר גם סטייל. דוגמה הכי מצחיקה בעולם. כי כשניתי בקוריאה ושמעתי את הזמר הזה פעם ראשונה, זה לא היה כזה. ו5-6 שנים אחר כך, בן אדם הזה יש לו מיליארד צפיות, פאקינג אי. יש לו יותר מליידי גאגה, מי היה מאמין, שליידי גאגה דרך אגב גם נעלמה מכל הסיפור הזה. מה שאני רוצה להגיד לכם, אבל הכי חשוב בעולם, זה למנף את עצמכם מעבר למוזיקה. כי המוזיקה זה לא מספיק. זה משהו, זה כלי שייתן לכם להתקדם, אבל אתם חייבים את הרשתות, את הקשרים האישיים שלכם, אתם חייבים, את כל הדברים האלה, אתם חייבים להשתמש בהם בפול פאוור. כי היום, אתם תבינו כמה דמו הם מגיעים לחברות הקליטים. הם בכלל לא מקשיבים לזה. אני עכשיו אספר לכם על פרויקט חדש שאני עושה. יש לי פרויקט בשם Warriors. זה פרויקט שהתחלתי אותו לפני 9 חודשים. התחלתי אותו מאפס. הכי פשוט בעולם. ניגשתי ביחד עם יניב ביטון, שזה מיסטר בלק. הקמנו פרויקט, קראנו לו Warriors. לא סקאזי ולא מיסטר בלק. התחלנו בטרק אחד להיט בלי שאף אחד יודע שזה אנחנו. אמרתי לו, בוא נתחיל מאפס נקי. בוא ניתן באמת לכל ה-ANRים ואלה להבין מאפס מה הם מקבלים. בוא ננסה לעשות את הדרך מההתחלה. כי גם כן, לפעמים צריך לעצור, אתה כל כך מתקדם מהר, לפעמים צריך לעצור ולחזור לצעדי תינוק. לחזור שנייה אחת אחורה ולהתחיל שנייה מאפס. להמציא את עצמך מחדש. ועצרנו לרגע, וחזרנו והגענו את ההרכב הזה, את Warriors, בלי שאף אחד יודע בכלל מה זה הפרויקט הזה. אתם מכירים Warriors? מישהו מכיר גם? מכירים שירים של Warriors, דרקים? כמה טרקים של Warriors, אתם יודעים? באמת? אוקיי. יש את Everybody Going to the Party, שזה להיט ענק, שזה יצא באנונימוס, יצא רק Warriors, בלי שמות, בלי כלום. אחר כך זה נפתח, זה נהיה להיט רצח, דרך אגב. שמעתי אותו בזרה בטוקיו, אז זה נגמר הסיפור. את נרקוס, שזה רמיקס לסדרה הזאת, שזה סתם יציאה טעות מצחיקה שגם נהיה להיט. עכשיו אני יכול להגיד לכם שאתמול אני אספר לכם פה חגיגית וגם לך למושית שאת נמצאת פה ולא שמרתי את זה, רציתי בסוד להגיד לך את זה רק עכשיו אבל אתמול החתמנו טרק בארמדה
ועוד טריק בספינינג. אבל זה כבר שהם יודעים שזה סקאזי ומיסטר בלק. לקח לנו 9 חודשים. עכשיו אני אספר לכם מה עשינו בתשעה חודשים האלה. שתבינו איך זה עובד. בתשעה חודשים האלה, 8 חודשים, ישבתי באולפן כמו ילד. עכשיו אני מגיע אליכם בעצם מהאולפן. אני ישבתי 3 שעות בלילה. נשים בעיניים, יושב וכותב. 20 שעות ביום באולפן. חוזר לעבוד באמת לעבודת פרך, בידיים להרים את הפרויקט. הדרך הנכונה והכי חזקה זה פשוט לשבת בעצמך ולעבוד. אף אחד לא יכול לעשות את מה שאתה עושה. נקודה. במקרה הזה אני ויניב ביחד אנחנו עושים מיטה חמה על המחשב. כאילו העכבר החם אנחנו קוראים לזה. אין עכבר נח. העכבר תמיד עובד. תמיד מישהו מחזיק את העכבר. וכך אנחנו מייצרים כמה שיותר טרקים ושירים. יש גם עוד טרק אחד שהקלטנו לפני כמה ימים עם הזמר של דיפלו. תראה, אנחנו קבלים גבוה, אני חייב לציין. אפשר לעשות את אותו דבר לפני זה גם עם זמרים ישראלים או עם הקול שלכם, עם הכל, הכל בסדר. אנחנו פשוט החלטנו שאנחנו מקבלים את הפרויקט הזה הכי גבוה שיש. שאני אומר שתוך שנתיים הפרויקט הזה זה הפרויקט הכי גדול שיש, מבחינתנו. כאילו, אנחנו יושבים ועובדים עליו. עם כל הכבוד לגודל ולהופעות ולהכל, אני עדיין מוצא את עצמי יושב כמו ילדה קטנה, באולפן, שעות, על ארגזים של קפה, ועובד ועובד עד שאני נרדם. מבחינתי, כשאני הולך לישון, אני עושה את העיניים, אני רואה את התוכנה. אתם מכירים את זה? שים של התוכנה, אתם מכירים שם יושבים? קיובייס, מול העיניים, גם שאתה ישן. וזה מטורף, שאתה הולך לישון והקיובייס עדיין בעיניים, ועדיין יש לכם את רעיונות תוך כדי החלום. אני לפעמים מתעורר, אצלי האולפן הוא דרך אגב הוא בבית. אני ממליץ לכולם, שיהיה איזה לפטופ ליד עם קיובייס או אולפן בבית, תמיד. אל תרחיקו את האולפן מהאזור שלכם. כי רעיונות מגיעים ברגעים הכי הזויים שיש. חלמתי שאני עושה פה איזה ביץ', איזה משהו, איזה דבר, טראח, ברייק, עלייה, איזה מלודיה פתאום, שומע מלודיה, מיד רץ ועושה את זה. אני גם הולך לבשר לכולכם פה, למי שיושב באולפן הרבה זמן, חבר'ה, אתם הולכים להיות מכורים לקופאים. אתם מוכנים לזה. כי אין מה לעשות, זה הדבר היחיד שמחזיק אותנו ערים באולפן. מעבר לזה, טכניקות. אני לא יודע אם אני יכול לדבר ברמת הטכניקה, כאן כולם פה מבינים טכניקות? כולם מבינים תוכנה? כן? כולם, אוקיי. לגבי מוזיקה אלקטרונית, אני הייתי ממליץ לכם לפני הכל במיקס. בואו נדבר שנייה על מיקס, זה החלק הכי קשה במוזיקה. לעשות את המוזיקה זה קל, כי אתם זורקים דברים וזה נחמד. במוזיקה אלקטרונית. אבל אני אתן לכם את הטיפ הכי גדול בעולם. שימו את הקיק. ו100 קיק, נגיד מינוס 6 דיבי או 7 דיבי, ותדביקו את הכל הקיק. אל תעשו את כל המוזיקה ואז תרימו את הקיק, זה לא עובד ככה. במוזיקה אלקטרונית אתם רוצים שהקיק יהיה בעצם הגריד שלכם מבחינת ווליום. הוא יהיה בעצם ה-level. זה דבר ראשון. דבר שני, אם הסתבכתם עם המיקס, עוד טיפ, שיקצר לכם את החיים במיקס. וזה לגבי כל סוגי המוזיקה, דרך אגב. 80% מהבעיות במיקס זה הבאס. כולם יודעים את זה? Okay. אם לא ידעתם את זה, 80% מהבעיות במיקס זה הבאס. שמתם את הטרק, שיר, מה שזה לא יהיה, יש לכם בעיה, לא שומעים טוב, תורידו את הבאס לגמרי, למטה, אפס. שומעים את כל הערוצים, תתחילו לטפס איתו למעלה, לאט לאט, לאט לאט. עוד המלצה, כולכם אני מתאר לעצמי עובדים בחדרים קטנים, נכון? חדר קטן זה בעיה. זה כבר בעיה עם 100 הרץ. 190 הרץ יש לכם בעיה בדוק, בלי לראות את החדר אני אומר. בגלל זה לעשות מיקס בווליום נמוך, בווליום אחיד. אלה טיפים למיקס מבחינתי, שאם מישהו היה אומר לי אותם לפני 20 שנה, החיים שלי היו הרבה יותר טובים היום. אני מאמין שהייתי כבר באיזה 40 צעדים קדימה. אבל אין מה לעשות, צריך ללמוד את זה לפעמים לבד, ולפגוש אנשים, ולשבת באולפנים, ולעשות מוזיקה עם אנשים, ולקרוא מלא. ותותר אליהם, זה לא בושה לראות ביוטיוב וללמוד את התוכנה. קיובייס 9, מישהו עובד? אחד? גילית את הסמפלר? מהפך. גילית את הסמפלר שם? כן? זהו, מבחינתי שם גמרנו את הקיובייס 9.5. מי שלא יודע מה זה הסמפלר, אני אתן לכם רק קטנה על הדבר הזה. באמת מה שאמרת, מ8.5 ל9, קיובייס עברה שינוי מדהים. הם לקחו את זה צעד קדימה בטכנולוגיה. ממש צעד קדימה שבכל בן אדם, גם שלא מבין במוזיקה, לדעתי, יכול לעשות מוזיקה בקיובייס היום. יש הכל מוכן, הכל מובנה. אמנם לא ברמה הכי גבוהה שזה המובנים, אבל זה מספיק. כטמפלט כדי להתחיל משהו. יש שם הדבר מדהים שקוראים לו סמפלר. הסמפלר זה הדבר הכי מדהים שיש שם, כי פשוט אתם לוקחים את הווייב שקיים, מושכים אותו לערוץ סמפלר למטה, ואתם יכולים לנגן איתו. מה שאתם רוצים, קול, קיק, סנר, סתם תעשו בו,
אתם יכולים לגן עם זה. מושכים אותו למטה, והוא נפתח על מקלדת שליטה. אתה אהבת את זה? אתה לא מבין מה אני עושה עם הדבר הזה, אחי. אבלטון שנים ככה. סליחה? אבלטון, הרבה זמן. אבלטון הרבה זמן ככה, אבל אבלטון מבחינת ה... אני אומר, אבלטון. מבחינת הצורת עבודה שלה, לחבר'ה שעובדים קיובייס הישראלים, ועכשיו רוב העולם, העולם היום מתחלק לאבלטון וקיובייס. והייתה לך גם טיפית לגבי אבלטון. אהבתי אותה, היא תוכנה סבבה, אבל השפה שלה היא לא שפה מהירה. דוגמה, אתה רוצה לעבוד על הווייב, אתה רוצה לעשות פרוסס על הווייב, זה לא מכה שימני, פלאגינס ויאללה, שים עליו ריבר, דיליי, מה שאתה רוצה, אין את זה. יש לך, אתה צריך ממש לכתוב ולפתוח את הערוץ. אז אתה לפעמים מוצא את עצמך עם מיליון ערוצים פתוחים על ה... מלא אפקטים פתוחים על אותו ערוץ, רק בשביל שווייב אחד יקבל את זה. זה טיפה יותר צעדים. אני מנסה לקצר את הדרך. כמה שפחות זוזות, אתה יודע, וכמה שיותר קורה. שאתה עובד in the box, כאילו. דרך אגב, אני עובד עם אבלטון בצורה אחרת. אני שם את הקיובייס ואני עובד איתה ב-Rewire. את כל הדברים הטובים שלה, כמו את כל הפיצ'ים והדברים האלה, אני פשוט מלווה ממנה. אני לוקח את זה לערוץ Rewire, משתמש, עושה באונס וסוגר אותה. כאילו אני לוקח מה שצריך רק. אני ממליץ לך דווקא לבדוק את הקיובייס, ואין לי שום קשר לענו איזה אינדורסמנט שלהם או משהו. אני יכול להמליץ לכם על הקיובייס 9 שהיא מדהימה, ויש פה בחור שגם מכיר אותה. ויכול להמליץ לכם על עוד פלאגין של חברים שעשו עכשיו שהוא ממש מדהים והוא ממש מיוחד. מניפולייטור. מניפולייטור, יפה. כבר העליתי על זה פוסט. וזה סתם פרגון לחברים. אתה חושב לדעתך שהמוזיקה הרגילה לא האלקטרונית תיעלם בקרוב? כי היא מתחילה להיעלם, תשמע גלגלצ, רוב השירים הם אלקטרונים. בוא נעשה סדר, זה לא רוב השירים אלקטרונים, כל ההפקות הן אלקטרוניות, זה חייב לעבור בדבר הזה. ראית, אתה בעצמך כתבת שיר שהוא בעצם כתוב בצורה אלקטרונית. בשלושת האלבומים שלי הכל עיבודים. שלושת אלבומים? איפה אתה? אני גם אמרתי עיבודית, עשיתי לי שם. אוקיי, עושה לך גוגל אחר כך. ויקיפדיה אני נראה. איך אתה נראה? מויקה, ג'קט רוק, גוי. לא, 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 ג'קטה. הייתי 50 קילו יותר. בכל זאת. וואלה, אוקיי. בקיצור, אני שואל אם המוזיקה עומדת להימחק, זה מה שאני שואל, כי אני לאט לאט רואה את זה בעיניים וזה לא יאומן. כי אלקטרונית אתה משקיע יותר שעות, אבל פחות אנשים לפעמים. אתה מבין? אני יכול להגיד לך, אתה זוכר, מהסיפורים, זוכר. אומרים וודסטוק היה, להקות רוק, את כל הפסטיבלי רוק האלה הגדולים, אתה יודע, של להקות וזה, זה כבר נעלם. אני יכול להגיד לך שכל זה הפך, עבר שינוי והפך להיות רייב. רייבים בעצם. לדעתי מוזיקה הזאת לא תיעלם, אבל יתקבל איזה זווית. ומי שפה נמצא והביא את הזווית הזאת, את הזווית הקטנה הזאת, אתם לא מבינים, זו זווית ממש קטנה. מספיק שזמרת תביא הפקה קטנה עם טוויסט, ולא הפקה כאילו בנאלית שכולם עושים, או איזה אותם מפיקים. ואני לא אגיד שמות, כי בארץ יש כמה מפיקים שמפיקים לכולם. אתה יודע, המפיק הזה הוא עובד לפי טמפלטינג, אין לו כוח, אתה יודע. שולים לו כסף, בוא נשים את הקיק ואת הבאס הזה, ויאללה ביי. אתה יודע, משחקים עם זה ככה. אם מישהו יעז כאן לקחת את זה צעד קדימה, אני מבטיח לכם, יותר את המילה שלי פה למי ששומע, זה יכול להיות הלהיט העולמי הבא. פשוט צריך תעוזה. וכמו שהתחלתי ואמרתי, הדברים הראשוניים, הבתוליים שאתה ניגש אליהם, שם אתה יכול להוציא את הלהיט. אתם נמצאים בדיוק חלק פה מקצועיים כבר, אבל אני אומר, החלק שפחות, רק עכשיו נכנסו לזה, הייתי ממליץ לכם להעיז יותר. כי באמת המוזיקה היא די נעלמת, הרגילה נקרא לזה. המוזיקה הדתית, ששם עדיין יש כלים חיים. וגם להקת נעלם. שמע, אני מה זה חלש במוזיקה של דתיים? אני בא ממשפחה של דתיים, אבל אצלנו שומעים טראנס, אחי. גם מרון 5 וואן רפאבליק משלבים רוק ואלקטרוני. יותר חי, יותר לייב. והם עדיין מצליחים. דוגמה טובה. ואני גם אתן לך עוד דוגמא אחת לזה, לא רק שהם משלבים את זה, איך שהם שמים את השיר ישר הם מעבירים את זה לאחד הדי-ג'י מראש שזה מוכן והוא כבר עושה לזה רמיקס לרחבות. כי היום, עם כל הכבוד, תודים לרדיו ולפלייליסטים והכל, מי שמצביע ויוצר לעיתים, זה המוזיקה שמתנגדת ברחבות, במועדונים, בחתונות, בפיצוציות. היום הבן אדם שרוקד, מצביע ברגליים. מרום פייף הבינו את זה. ובגלל זה דבר שהם עשו, הם עשו עם הארדוויל קטע. הם סיימו איזה קטע ושאר ארדוויל עושה לזה רמיקס. אתה מבין? ואז בעצם הם מפנים את זה גם לקהל הרחב ולטומארלנד ולאן שהם לא נוגעים. הם חייבים לעשות את זה. גם השירים האחרונים של קולדפליי הם מכוונים לרחבת הריקודים. קולדפליי אני אוהב,
אבל אני לא שמעתי שום דבר שהוא רגיד אצלם עדיין, אבל אולי ברמיקסים אתה מדבר. כי לא, כל... האחרונים. הם יצרו שירים חדשים. החדשים. אוקיי, לא שמעתי את זה. אז הם כבר לא רומנטיים, הם כבר לא אווירה גייז וזה, לא אין את זה. סקאזי, אל תפיל את הרוק. יש להקות נמייך כמו רדיוהד. יש מסורת ענקית והשירה שלו, לא בכלל, למשל המוזיקה של מיוז. יפה, אני לא אפיל בחיים את הרוק, וההפך, אני אחזק את הרוק. אני גרופי של להקה שקוראים לה מיוז. זה מבחינתי האלוהים של המוזיקה. למה? הם עשו משהו שהוא מדהים. דרך אגב, הם שווים אלקטרונים מאוד עדין, הם מאוד חי. אבל המוזיקה שמשתמשים בדוגמה הבאס, האפקטים זה אפקטים אלקטרוניים. מה שהם עשו, הם לקחו כל מיני יציאות מוכרות, כמו, עשו ריפים נקרא לזה. ריפ בקטנה עם שינוי אקורד קטן. הכל נשמע מוכר שם. בגלל זה אני מאוד מעריך אותם דרך אגב. איזה מוזיקה אתה עושה? אני עושה רוק אנרול יותר בסגנון שנות ה-70. שנות ה-70, הנה, ענית על זה. אתה רואה? בשנות 2000 זה היה. אני מוכן להשמיע לך משהו. למה? אני אשמח לשמוע. אתה רוצה לשמוע לנו עכשיו? רוצה לשמוע רוק אנרול בשנות ה-70? כן. היי, דבו. ולא הספקתי לדבר על המניפולטור אפילו, נצטי לפרגן פה לחברים שלי, אז תזכירו לי אחר כך, אני אספר לכם מה זה עושה לבוקלים שלכם לזמרים. זה שיר ש... קצת באנגלית, אם זומר ומפיק, אני אהיה בצלחי. שמעשה ריקודים כאן, את השנות השירים. זה מדהים, זה היפסטרי לגמרי אחי, באמת. מעבר לזה שזה נשמע מגניב להלאה, אני כבר בראש לי שמעתי איך זה נשמע כאילו עם טיפה יותר... טיפה, לא, רק אולי הבאסים והקיקים יותר, אתה יודע. אבל מבחינת הכל לדעתי זה משהו היפסטרי לגמרי, יש לזה יציאה מגניב. אהבתם את זה? נכון? אני יכול לענות לך לזה, אז אני אענה לך לזה, לפי דעתי אתה צריך פאבלישר, אתה לא צריך לשלוח את זה, אתה צריך איזה מישהו שיעבור חיי נערים, שיקבלו את זה ודברים כאלה יותר. אבל אם אתה שולח את זה לארצות הברית, תשכח שיש מיליון כאלה שעושים את זה, בגלל זה אתה צריך את הטוויסט. ואם אתה רוצה המלצה שלי על טוויסט לדבר הזה, אני לא אומר לך אלקטרוני בו בו בו, אני אומר לך בוא תשב עם איזה מפיק, אפילו נמצא פה אחד, בטוח שכאן איזה מפיק אחד מגניב, שייתן לזה איזה נגיעה טיפה יותר, נגיד אפילו אם זה טופים ככה, בגיטרות והכל, שייתן לזה איזה חידוד מבחינת אפקטים, מבחינת, תקיק הייתי מחליף בדוק ואת הבאס בדוק הייתי מחליף לקיק יותר עגול של היום, וזה פאנצ'י וזה, ווקלים טיפה יותר מניפולטור, הנה אני אומר את זה, אבל לשחק עם זה, אבל לדעתי, ככה איך שזה נשמע, זה נשמע מדהים, אבל אל תשכח, אתה שולח את זה לארצות הברית, אתה רוצה להצליח שם, יש מיליארד שעושים את זה,
צריך שזה יגיע עם טוויסט. מי הרוצים אם לא תהיה? יאללה, אופי פה. יאללה, תודה רבה. די. כל הכבוד, איך קוראים לך? דוד ליפשיץ? דוד ליפשיץ המלך, אחי. אני מעריץ שלך כבר. כל הכבוד, דוד ליפשיץ. עכשיו אתה עושה לנו ארצה, גל אוף מפה. לך פייסבוק. טוב, תגידו, חבר'ה, בפייסבוק שלי, אתם איזה, אתה מבין? יש לך פייסבוק? יש לי מפה לפייסבוק, יוטיוב, מסטרנדסים. תעלוף עולם. הייתי מציע, יש פה איזה מפיק אחד שלי, אני כבר איתך. אם יש פה איזה מפיק אלקטרוני שיש לו ביצים להיכנס לדבר הזה, יש פה בשר. אם יש פה מישהו, תמצא לך, ואני מאמין שיש, ועוד חיבור אחד, עוד טוויסט, ואתה שם. היידה שאלות. כן. קוראים לזה באנליטי זמנאיס, הוצאתי בערך 30 סינגלים מזמרים, והסינגל הראשון ששילבנו בו מוזיקה אלקטרונית הוא אחד הטובים. אני הייתי שמחה להשמיע, זה שיר לזכרו של מאיר בנאי, אם אנחנו מסכימים, אני אשמיע אותו. אתם מסכימים? כן. אתם רוצים לשמוע, חבר'ה? תשמעו איך מוזיקה טוב, השינה קיבלת טוויסט אלקטרוני במה זה עושה. התחלנו לעשות השמועות, אני מרגיש כמו עינר, ברבה. יאללה, בואי, נו. בואי בואי, אבל אנחנו נעשה את זה קצרצר, קבל את טעימה, בסדר? כן, את רוצה לדבר על השרירים שלי ו... ובטוח יש גם שאלות, לא? אני מתאר לעצמי, יש גם שאלות חוץ מזה? כן, אז רגע, בוא שנייה אחת, ניתן כאן הקשבה קטנה. בואי, תהיה הדי-ג'יי, בואי. אז בעצם אמרת שזה שיר אלקטרוני שעשיתם לזכר? שיר ששילמנו בנגיעות. נגיעות. השיר הראשון שהעזתי לשלב בנגיעות. את הזמרת? את יוצרת, אוקיי. מי הזמר? אפרת גוזין. אפרת גוזין, אוקיי. אני לא אלחיץ אותך. הופה! צריך לענות לשאלות רק של אנשים שהיו בדוף האחרון. אני הייתי בדוף, אז אני צריך ללכת. חבר'ה, שתראו את מישהו משהו להשמיע לפני שאנחנו פה מתמסרים בכלל להרצאת A&R שבודקים ונותן כאילו טיפים, אני מרגיש כמו איזה כוכב נולד כאן. מה דעתי על ריאליטי? אתה רוצה לשמוע את הדעה האמיתית שלי על ריאליטי? הדעה? וואלה, אני חושב שזה אחלה קרש קפיצה. תחשוב, אתה מגיע לריאליטי, אף אחד לא מכיר אותך. אתה יודע איזה קיצור דרך זה עושה לך? זה מקצר לך את הדרך במלא, מבחינת פרסום. זה גם יכול לגרוע. בדיוק. למה אחד שמגיע ולא מראה את עצמו באמת, זה יכול להוריד לו מה שיכול לצאת בעתיד. אח שלי, פרסום של טלוויזיה, היום, עדיין, עדיין, גם אם תבוא ותשאיר שיר שהוא בסדר, מישהו בטוח יאהב את זה. אני מאמין שאם אתה זמר טוב ואתה מגיע לתוכנית ריאליטי ואתה שר שמה... לא רוצה. שיגעו אותי אדם ללכת. אותך? כן, אותך. אני מת לראות אותך בריאליטי. תיבוא אחריי, תיבוא אחריי ממש, רגע, ידעו מתי אני חוזר מהאמריקה. אני עוזר לך אחרי להגיע לשם. האמת היא, האמת, אני אחשוף פה לקהל, מתעדים אותי בקרוב. אחד מהגל תקשורת הגדולים, שווידאו, תוכנית מאוד, שכאילו שאני פונה למיוסטר, אחרי שעשיתי למיוסטיקה היהודית, אבל זה לא ריאליטי. אז מה זה, מה זה דוקו ריאליטי? דוקו? כן, אבל משהו מהערוצים הגדולים, לא יהיה ספורט. ערוץ 2? איך טוב לתוכנית, אל תגידי את השם, אבל איך קוראים לך? חבר'ה, תזכרו את הבחור הזה, הוא הולך להיות כוכב. מה שמו? מה שמו? מה שמך? בריו, בריו. בריו, המציא את זה עכשיו. כל טוב. יאללה, אקשן לזכר. כן, תפעילי. השיר נקרא קול גדול, לי קוראים רית לבד. כתבתי אותו מתוך חיבור לנשמה של מאיר בנאי, מתוך געגוע מאוד גדול. מי שפרסמת אותו בפייסבוק, מי שראתה את השיר בעבר, היא מוזיקאית מירושלים שקוראים לה אפרת גוזין, היא הלחינה והיא שרה. עכשיו, זה, למה באתי עם השיר הזה עכשיו לכאן? כדי להראות למי שיוצר מוזיקת פופ, מה נגיעה קלה של אלקטרונים יכולה לעשות. הרמת פה בגדול, כולם סקרנים, אקשן.
חותך לך את זה, שים לי מוניטור אחרי. אבל זה נשמע ממש יפה, זאת אומרת מדהימה. את כתבת את זה? אני כתבתי בילחינה. בילחינה. ולך? חבר'ה, כפיים לאורית לבב. ראינו פה שיר לזכר אחד אגדות המוזיקה הישראליות, שאני לא גדלתי עליו, אבל תן לו רספקט. יש פה עוד מישהו שרוצה לשמיע סקיצות? מה זה? כן, בוא נבוא לב. כן, תדבר על מוזיקה קצת, אבל אני רוצה לשמוע אותך. בוא נעשה קצת, בוא, תנו לי להכיר אותך, בוא, תשאלו אותי שאלות. כן, אחי. איך אתה עובר את המסלול מלהיות מפיק בחדר שינה, אחרי למעלה, נגיד, לחתום במד"א או בסין? מה היית ממליץ לתנתם לעשות בדרך? קודם כל, הייתי ממליץ לך, אחי, לשבת באולפן. בדיוק סיפרתי את הסיפור על ווריירס, שעשינו את זה מאפס ובאנונימוס. שם, בלי שאף אחד יודע מה היוצרים. אז אני אומר, קודם כל, לשבת ולכתוב. דבר שני, אחרי שסיימת לכתוב את הכל, ויש לך את הלהיט הזה שאתה סגור עליו, שים לב גם, אתה לא יכול להפציץ חברות תקליטים עם מיליון סינגלים. אתה צריך לקחת את האחד ולקצר אותו גם, כן? לעשות אותו הכי קצר שיכול להיות. 2.5 דקות, 3 דקות, ואז תשלוח להם. אל תשכח, החבר'ה, אין להם מצבים לשמוע הרבה זמן. עכשיו פה ביחד שמענו דברים מדהימים. גם את השיר שלך ואת היציאה המדהימה שלו, חצי דורוס, חצי ולווט אנדרגראונד הזה, שבשבילי זה מדבר אליי. פגעתי? חשבתי קצת לזפלין, קצת טובה לסיום. עוד נולדתי שם. לזפלין. אוקיי, היו לי איזה רועשים. אוקיי, שלא נדבר מיקרופון אליו אחר כך, אבל... מה שאני אומר, הדרך לעשות את זה, אחי, אתה חייב לשבת לעשות את המוזיקה, להביא את האחד הזה, אבל זה אחד, אחד זה היום Game Changer. אתם חייבים להבין שלהיט אחד, מרטין גריקס, ילד בן 18, דפק את האנימלס, להיט אחד, אחד, והיום הוא הדיג'י מספר אחד בעולם, הוא היום בן 20. אתה צריך את האחד הזה, עם הטוויסט. עוד פעם, תמיד צריך טוויסט. כי כל פעם אני אומר את זה, סלט, עגבניות טעים, אבל סלט ירקות עוד יותר טעים. אתה מבין? כמה שיותר דברים, כמה שיותר טוויסטים לפניהם. זה עונה לך? מה, אבל מה הקיבה? אז אני שולח מה, למייל של הלייבל? אתה לא שולח למייל של הלייבל. אתה מסיים את האחד הפגז הזה, ואתה צריך ליצור קשר, אני לא יודע למייל, אבל ישירות ל-ANR. ישר. המייל זה לא יגיע לשום מקום. אני אומר לך את זה. מגיע מיליון כמוך, וגם יש ילדים שלא מכירים את החוקים האלה, ומפציצים אותם בשטויות. אני הייתי מכין גם איזה ביו, קצר, הכל קצר, הכל ADD היום, כולם אין להם כוח. היום אנשים לא רואים סרטונים יותר מ-40 שניות. הכל אינסטגרם, 15 שניות, אתה מבין? אין לי, אף אחד לא יקרא מגילה. אתה מבין? גם למי יש כוח לקרוא, בחיי הדינק. הכל קצר, טיק טק תמונה, חתיכה מהזה עם הפלייר כבר בפנים. תעשה חיים קלים ל-ANR, אני מבטיח לך, זה יכול לעבוד יותר טוב. אני היום, בגודל שלי, אני עושה את זה. אני נותן סמפלים, פק, נגיע. הוא אוהב, רוצה עוד, ואחר כל. אתה מבין? תת להם טעימה. אל תשלח טרקים, אל תפציץ אותם, הכל צריך להיות מאוד קצר. יש איזה דרך לעבוד על החבר'ה האלה. ואתם בעצמכם לכם מצבים לראות וידאו של יותר מדקה וחצי, אני מבטיח לכם. אולי לך כן. אבל לי... אני מבטיח של 20 דקות. לא, זהו, אני לא. אני דקה באינסטגרם מעל 30 שניות, משעמם לי כבר. זהו, אני רוצה פרסומות. כאילו, לא, זה... אין. זה... הפכנו להיות צורכי אינפורמציה מהירה מדי. ואותו דבר ה-ANRים. והם עוד יותר גרועים, כי הם יותר צעירים. הם עוד יותר צורכים את זה מהר.
אני מציע לך, אם אתה מגיע למצב שיש לך את הלהיט הזה ביד, יש לך להיט ביד? מה זה בדרך? אני אוהב את הגישה, דרך אגב, בדרך זה אומר שאתה מבשל משהו. זה שמונה, אבל אתה יודע, לא מספיק. שמונה זה הרבה מדי. אחד זה game changer, אחי. אחד. קח את האחד הכי פצצה שלך, אפילו אתה יודע מה, לפעמים כשאתה עושה טרק אחרי טרק, הם יוצאים מאוד דומים אחד לשני, נכון? אתה מכיר את זה? כי זה טרק אחרי טרק. לפעמים, קח עוד איזה משהו קטן. לפעמים יש הוק מגניב בזה, והוק מגניב בזה, ועם על אותה אווירה של המיקס, טרח, תחבר אותם, תעשה מהם אחד. אז יש לי אותו מה אני עושה הלאה? יש לך את האחד הזה, אתה מקצר אותו, מקצרר אותו, נותן ממנו טעימה, ביו קצרצר של כמה שורות, פלייר כבר בפנים, ושולח אותו ככה. למי? ל-ANR, אם הוא אמר ארמדה, אז מן הסתם, ארמדה זה חבר'ה של ארמדה, יש לך את ה-ANR שם, הם רוצים. דרך אגב, איזה סגנון זה? האוס. מה, דיפ האוס? פיוטשר. פיוטשר חזק היום. פיוטשר, דיפ, טקנו ופסייטרנס, היום אלה סגנונות. EDM, דאפסטפ וזה, הביתה, כן. צערי הרב, אהבתי את זה. אבל זה לא הסגנון שלי, אז יאללה, הביתה. עוד שאלות? כן. מיקרופון, אתה חתת לו? גיבור? כן, מיקרופון. לא, לא, צריך לצילום. אחינו, בבת, דורס, לצפלין, סטיקי פינגרס. אתה בטוח לא מאלה שמעבירים את הג'וינטים מהר. כן, אחי. טוב, לי יש שאלה ככה, out of, לא קשור ליצירה. לי אישית מעניין איך אתה עושה את היחסי ציבור שלך. אתה יודע, שורה התחתונה יש פה, אני בטוח, יש פה הרבה יוצרים ודי-ג'יים והכל, אבל היום כל ילד בן 15 קונה מחשב ומחליט שהוא די-ג'יי. ובתחום הזה, אני לא מדבר על משהו עולמי, אבל לפחות בישראל יש את השבירת שוק המטורפת הזאת, וכל מי שמקורב לצלחת זה מי שמופיע היום. תשמע, זו השאלה הכי טובה ששאלו פה היום, והכי חשובה לפי דעתי. וגם ענית על זה, בעצם. היחסי ציבור היום, היחס שלך, שאתה מוכר את עצמך, זה הדבר הכי חשוב שיש, יותר מהמוזיקה. אתה יכול למכור הכי עם מקל, עם, לא יודע מה, משולש עם ריברב. היחסי ציבור, נכון, זה הדבר הכי חשוב. איך אני עושה את זה? קודם כל תדע שיש לי דף בספונסרד כל הזמן נמצא. הדף אומן שלי תמיד הוא בספונסרד. תמיד, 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 תמיד יש איזה 15-20 דולר כל יום שהם פמפמים על קהל יעד מדויק. אני מטרגט את הקהל המדויק. את הדברים האלה אני עושה, אחי. לא, אני מדבר עכשיו רק על הפייסבוק, רק על דף אומן. כן. דף אומן... יש כמה שיטות, וגם אני אענה לך לגבי ה-ANR, אני אפתח לכם עכשיו פה איזה טריק קטן שכשאני פותח אותו והוא נשרף. כמה זירות אתה עובד? כאילו כמה מדיות אתה עובד? גם בפייסבוק, גם באינסטגרם, ויש לך עוד משהו? לא, אני עובד, יש לי את הכל, אבל בידיים שלי זה האינסטגרם, והפייסבוק זה בידיים שלי, אני מתפעל אותם. היום אנשים לא רוצים לקבל את, אתה יודע, את התמונה הזו שלך גיבור עם הידיים. אני מעלה לפעמים תמונה עם אמא שלי אחי לדף אומן ואני מקבל 10,000 לייקים, אתה מבין? כאילו אתה רוצה להכניס אותם לחיים האישיים שלך כבר. אתה רוצה להראות להם, אתה יודע, אתה מעלה תמונה שלך סמרטוט מהאולפן, זה מצחיק, מאשר שאתה כזה יפה, אתה יודע, עשו לך הפקה כדי להצטער. אנשים רוצים את האמיתי, רוצים להזדהות איתך, אתה מבין? ואני בתור מישהו שהוא שכונה, אתה יודע, קל לי לעשות את זה. אבל אני שנייה אענה לך על היחץ, על איך אתה מתפעל את הדבר הזה. דבר ראשון, דף אומן אתם חייבים. יש לכם דף אומן, אתם חייבים לשים עליו בוסט. חייבים. הדף הזה אתם מטרגטים נקודתית. לגבי ה-ANR, בואו נלמד אתכם עכשיו פטנט מגניב. אתה משיג את האימייל של ה-ANR, שם אותו בטרגטינג. תמיד זה ירדוף אחריו בפייסבוק. זה הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם פה, והכי גדול דרך אגב. יפה מאוד. אז מישהו מכיר את זה כבר כאן. אתם יכולים לרדוף אחרי אנשים. אז הדרך שלך, אז אתה רוצה, לפני שאתה שולח לו את המייל, בוא תרדוף אחריו איזה חודשיים. תאמין, תן לו קצת שגע אותו, עושים לו פה באנר, שם זה, כאן את השם שלך. אתה יכול להיכנס לפרופיל האישי של הבן אדם, שאנשים שחיים שם, לבדוק לאיזה דפים הם ימצאו לייק, ואז לעשות את זה בתארגי של הדפים האלה, של כל הדפים. לא, אז אתה מתורגט את הדפים מהם, זה לא נכון. אתה רוצה לקחת את המייל שלו, אפילו מהפייסבוק, שיש לו את זה, ולטרגט אותו נקודתית. או טלפון, טלפון עובד, אבל טלפון זה קאצ'י. טלפון זה קאצ'י. אני הייתי הולך דווקא, אנשים חיים בפייסבוק היום. היום אתה קם בבוקר, דבר ראשון שאני עושה, אני פותח, רואה הודעות בוואטסאפ.
אחר כך אינסטגרם, ואז פייסבוק. לא, מה שאני אומר זה שאתה יכול או לפי המייל שלו, או לפי הטלפון שלו, באותה, זה סתם כאילו לא בא לשום כבר, סתם תדעו, כי אם יש לכם את הטלפון גם של הבן אדם שאתם רוצים, לרדוף אחריו לפי ההצעה המצוינת שלך, הם יכולים גם. כן, זה הצעה, אתה יודע, סודית, כמו שלא הרבה מכירים את זה, אבל עדיף שתדעו את זה, כי אם הוא רוצה לרדוף אחרי עינר ולהביא לו אותה מאחורה, זה הדרך לעשות לו חודשיים של טיזינג, אתה מבין? עושה חודשיים טיזינג, ופוף, שים 200 דולר על זה, אני מבטיח לך, אתה משגע אותו אחרי. אני מחפש את המינים של כל האורחים של גלגלץ וזה. אתה רוצה גלגלץ, אתה מקווה לכיוון גלגלץ? למה אתה מקווה? האמת גם, כאילו, זה גם בעיקרון עשיתי המון רגעי והיפו, ואחרי אני רוצה להכניס את האלקטרוני לתוך זה, אני כן מקווה לרחבות, ואני כן מקווה... אתה זמר? אני עושה רגעי וראפ, אני גם שרתי את זה, ועכשיו אני מקווה לסטלק. אתה עושה רגה מאפן וכאלה? פטווה? לא, אני שואל שאלות רציניות. לא, אני מחפש זמר פה שבאת. לא, אני מחפש, אתה יודע, אני מתחיל לשאול אותך, כן, פטווה, וזה, יאללה, בוא. אני אשאל אותך כמה שאלות אחר כך. סבבה. יש לי שאלה קטנה לגבי מה שאומר, לגבי יחסי ציבור, משהו מאוד חשוב לכולם. אם עכשיו מפיק עכשיו שומע זמר, או אפילו מישהו אחר, הוא רוצה להחתים אותו, אוקיי? הבעיה שהוא רוצה שאתה תעשה את המוזיקה, הוא ישקיע לו יחסי ציבור. זה שווה שאתה תשקיע את המוזיקה, ולא הוא. בימינו, בדור של היום, שהיחסי ציבור... מה זה אתה תשקיע את המוזיקה? מי עושה את המוזיקה? אינו אתה. יגנוב, זה עבודה שלך לעשות את המוזיקה. אני בעיקר זמר, אני בדרך כלל נותן... אתה לא מפיק, אתה אומר שאתה לא מפיק. גם, פה ושם עשיתי... אז הנה, עניתי לך. תעשה את המוזיקה, בואי יעשה יחסי ציבור. השאלה אם שווה לעשות את זה בימינו, או שעדיף למצוא מישהו שגם ישקיע את המוזיקה עליך. האם היחסי ציבור זה מה ששולט היום? אתה פרפורמר, אתה עושה מוזיקה שלך, אתה יוצר, אני לא יכול שמישהו יעשה לי את המוזיקה, אתה מבין? אני מישהו יבוא, יגיד לי, בוא, אני אחתים אותך בלבל גדול ואני אעשה לך את המוזיקה, אני אבד לו בפרצוף, אתה מבין? אתה נכנס לי לאומנות, מה פתאום? לא, אני עושה את המוזיקה. כן, אתה עושה את זה, אבל מישהו שכבר יותר טווח ארוך של לעיתים יש לו ממך, לך יש להגיד 5 לעיתים בשוק, לא יש כבר... אתה מדבר על כותבים. לא, לא, מעבדים, דוגמה. שמע, זה... אני הולך עכשיו דוגמה לים תיכוני, ליעקב למאי. הבן אדם הזה מכונת לעיתים, לדעתי, נכון? בתחום מסוים. אז הוא עושה כבר הרבה לעיתים, אם אני עושה, אם הוא עושה את העיבוד, או שאני צריך לעשות, אם אני צריך להשקיע או שהמשקיע, קיצר, זה מה שאני אומר. אתה מדבר פה על עסקה, אז אתה כבר זה עסקה, איזה עסקה עשית מהבן אדם שסגרת את ה-360, איזה עסקה סגרת, זה כבר עניין הכי של משפטים, מה שאתה מדבר איתי. לא, לא, אני שואל לגבי יחסי ציבור, אמרת שיחסי ציבור זה מעל הכל, נכון? נכון. אם היום אומן, יש לו 10,000 צפיות או מיליון צפיות, יותר יסתכלו עליו כמיליון צפיות, אם יראו שרוברטו איתו, או איזה מפיק גדול, דוגמה, איתו, אז יותר יתייחסו אליו ויותר יקדם אותו, יקצר לו תהליכים, כמו הריאליטי שם. זה מפיק שעולה כסף? מפיק שעובד איתו בתור שיתוף VS, אתם עובדים כאילו בתור שת"פ? הוא רוצה תחתום איתו ביחד, שותפות, כן. שיתוף פעולה, זאת אומרת, אתם עובדים ביחד, אתם VS, אתה כבר לא עמד, אתה כבר לא בזכות יוצרים לבד, אתה והוא ביחד. חוץ מיעקב, שאתה מקבל את המוזיקה. בסדר, אבל זה, אתה מבין את השאלה שלי? אם אתה עושה VS עם מישהו, כאילו ורסיוס, אני והוא ביחד, והוא בא מרצונו וביחד אתם מרימים את הפרויקט הזה, ברור שהוא ירים אותך אם הוא גדול. אבל אני חושב שזו שאלה מוזרה קצת. כי אתה כזה כוכב גדול כבר, מה אתה צריך את החרא הזה? לא, אני אומר, אמרת לי, אני צוחק. לא, מה שאני אומר זה, קודם כל יחסי ציבור, אתה כבר עושה את הצד הזה, אמרת שאתה הולך לקראת תוכנית טלוויזיה גדולה, אז אתה קצת מכיר את החוקים של המשחק. אתה מגיע מהדרך הזאת, שזה דרך שמקצרת הרבה זמן. שאלות? עניתי לך, אחי? קיבלת את הטיפ הזה? שמור אותו, זה טיפ רציני, אל תגלה לאף אחד. דרך אגב, בתרגותים, גם, חייב לתרגט. כמה שאתה מתרגט יותר מדויק, ככה גם פחות קליקים וכסף יורד לך, אתה גם מגיע ישר לקהל הנקודתי שלך. אתה יכול להגיע לרמת הניקוד בעיר, אתה יכול לסגור את זה על עיר ועל גיל. אתה יודע את זה, לא? אתה לא בסם ככה על הכסף ובואי לעשות תרגות לכל העולם. אם אני מתרגט? כן. אני מתרגט אישית, אחי. אני מכיר את התעשייה, אני יודע מה אני רוצה. אני מכיר איזה קהל, אני רוצה לגוע בו בדיוק. אני מבטיח לך שאני יודע יותר טוב מאיך. הם רוצים לתרגל את הכל. אני רוצה לתרגל. אני רוצה לגוע בבן אדם, אתה מבין? אני רוצה שהבן אדם שעשה לי לייק, לא יעשה לי לייק אחר כך. זה מאוד חשוב. אורגני. שיש לך באמת לייקים. אנשים שבאים אליך לדף ועושים לך לייק ומקבלים אותך בתור אומן, יכולים להתעצבן עליך אחרי חודש על זה תוכן שעשית, שהוא לא לעניין, ולעשות לך לייק. יש לך את זה בסטטיסטיקס, אתה יכול לראות את זה. זה לא טוב. אתה רוצה את האחד שיהיה איתך. את
אתה מבין, אחד שעשיך לייקים, שיהיה פעיל, את האורגני, את אלה אתה רוצה. שאלות? כן, אחי. אתה עושה לעצמך את המיקס. כן, אחי. אתה עושה לעצמך את המיקס, נכון? סליחה? מיקס, אתה עושה לעצמך. עושה את המיקס. ואת המאסטרינג. סתם שאלה מתוך עניין, אם מביאים לך מיקס של, לא יודע, נעקת פאנק, רוק, ג'אז, אתה יכול לעשות לה את המיקס? וכאילו, האם זה יתאים לג'אנר או שזה ייתן בדיוק את הווייב ואת הטאץ' שלך, ג'אנרים אחרי שהוא ג'אנר אחר? טוב, קודם כל אני בא אחרי 7 שנים של להקת פאנק, אתה יודע, והייתי גם ממקסס שם, ואחר כך להקה צבאית, הייתי ממקסס חווה אלברשטיין. אני יכול להגיד לך שאם אני אעשה מיקס עכשיו בטרק שלך שהוא רוק, אני אעשה לך מיקס שהוא יהיה אחר ממה שמפיק של רוק יעשה. אלה שיחתכו לך את ה-20 הרץ, את ה-150 הרץ, אני דווקא אטפל בתדרים היותר נמוכים. אתה מבין, אני דווקא ירים אותו מאזורים שהם חותכים. שהטרדישנל בדרך כלל חותכים... אתה יודע, הווקלים דוחפים 150 הרץ. אני דווקא אלך יותר גם לסופר, אם נעשה אותו קריספי. אני אחשוב אלקטרוני על המיקס שלך. כאילו, אני אקח את זה למה שהיום קורה. אבל אני בטוח שמישהו שעושה רוק ימקסס את זה יותר טוב. זה בדוק. אני לא ממקסס רוק. אבל אני מאמין שאני יכול להביא איזה טוויסט בדבר הזה, שהוא אחר לגמרי. דרך אגב, גם המאסטרינג הוא חשוב בסופו של דבר, אתה יודע. במאסטרינג אתה יכול לחרבן את הכל, עשית עבודה טובה, ניקית את המיקס, הבאת אותו למצב של הגשה, עכשיו אתה צמא ל-RMS, אתה בטח יודע מה אני מתכוון, היום זו תחרות למי יש יותר גדול, הגדול של המוזיקה זה RMS היום, וזו שגיאה אדירה דרך אגב, אתם חייבים להבין, מישהו יודע מה זה RMS כאן? עובדים? RMS זה בעצם ה-level של הפנימי של המוזיקה, יש RMS ויש את ה-UV, שזה ה-level החיצוני מה שיוצא. חבר'ה רוצים לראות הרבה אדום למעלה, הם חושבים, די-ג'יים, שאם זה הרבה אדום, אז בעצם שומעים אותם יותר טוב. זה טעות. ככל שזה אדום יותר, זה משאיר לך פחות דינמיקה, ואתה מפעיל את הקומפרסורים ב-PA יותר מהר. אז אתה עולה ומנגן את זה ככה, ואתה נכנס לדיסטורשן בשנייה. לדעתי צריך להשאיר את האוויר הזה קצת. אתה מבין? אף אחד לא יחתים אותך, כי יש לך פחות DB אחד. תנתת את האוויר קצת. אתה מבין לראות את הקוביות האלה של ה-EDM, אתה יודע מה אני מתכוון? הווייב הוא קובייה, אחי, אין לאן ללכת. אתה רואה טיפה ווליום נשרף. כן, אני חושב שאני לא דוגל בדברים האלה. למרות שאני מינוס 4 RMS, אבל אני לא דוגל בזה. מייטונס וזה, זה כבר עובר מהעולם. הם מראש מקמפרסים, אז אין לי מה לעשות. נכון, גם ה-MP3, דרך אגב, שאתה עולה ב-RMS מאוד גבוה, ואתה עכשיו רוצה להוציא את זה בפורמות של אייטיונס וכל הדברים האלה, ביטפורט וזה, שלהם רואים את זה, זה מחרבן את הווייב, בוודאות. מחרבן אותו. אז בוא לא נהיה גיבורים במיקס. אם אתם לא יודעים לעשות מיקס, תנו למישהו לעשות לכם. מאסטר אצלך זה תהליך נפרד או שהוא תוך כדי המיקס? לא, המאסטר זה תהליך. בסופו של דבר, אני מקבל את המאסטר. לפעמים עם האיזוטופ, אתה יודע, נותן לו נגיעה, יש לי גם SSL בבית. אתה יודע, אני לפעמים מוציא כזה בקטנה החוצה כדי להרוויח את ה-Headroom, מה שהמחשב לא נותן לי. הרי המחשב מאוד מוגבל ל-FSDB דיגיטלית. כאילו, עלית מעל קליק, זהו, זה שרפת. אבל שרפת דיגיטלי. לפעמים באנלוגיה הזה של פעם, ב-SSL'ים וזה, אתה יכול להרים גם כן 4-5 dB יותר, 6, ועדיין יש לו הדרום, אתה מבין? הוא עדיין מקבל את זה, הוא לא שורף, הוא אנלוגי. אז המאסטר כולו חיצוני? לא, המאסטר הוא פנימי, אבל אני נותן לפעמים איזה פלייבר חיצוני כזה, מוציא ומכניס, אתה יודע, לאקסטרה בוסט הזה. בוא נגיד, במקום 10, יאללה, 11, הוא ספאנל טאפ, מי שמכיר. שאלות? קצת תקני. פלאגינים שאתה עובד איתם, מה ומה אתה הכי אוהב לעבוד? מה הכי נתת את הבום שאתה אומר, אין, בזה אני בטוח. היום יש דור חדש של VST. כל הדור החדש של ה-VST היום קונה אותי, תמיד אני רץ אחרי טכנולוגיה. הדור החדש של ה-VST זה, קוראים לזה WaveSynths. אתן דוגמה, יש את ה-Cyclop. מכיר? יודע מה הוא עושה? יש את ה-Wiggle. אז בוא נסביר לך מה זה עושה. זה על אותו עיקרון של הסמפלר, של Cubase. אתה לוקח סינט, יש לך את התווים, את הסאונדים שלו ואת שלושת האוסילטורים ואתה יכול לקחת חתיכת וייב ולדחוף לבפנים גם כן, שזה חלק מהניגון בעצם. בעצם זה סמפלר ביחד עם הסינט. אז יש לך גם את הסאונד של שלושת האוסילטורים וגם עוד איזה אקסטרה וייב שדבוק שם. עכשיו לדוגמה, אם אתה רוצה, יש לך ווקל ובא לך לעשות איזה מלודיה שתתחבר לווקל, אז אתה לוקח חתיכה מהווקל ומדביק אותה שם, פשוט מושך אותה לבפנים. כמו I wish שאני מתקדת שעשו בכלל.
לא, I wish זה טריגר, זה משהו אחר. I wish זה משחק חמוד של טריגרים. מה שה-I wish עושה, הוא עושה פריזים. הוא פשוט תוקע דברים. I wish זה לא הדוגמה הנכונה. I wish זה פלאגין שעושה טריגר. אתה יודע מה זה טריגרים? תקיעות, פריזים. והשליטה בו היא גם במידי, שאתה יכול לתקוע מתי אתה רוצה את הטריגר. I wish דווקא זה פלאגין שאני פחות אף עליו, אבל המניפולטור אני אף ממש, כי המניפולטור זה ליגה אחרת, כאילו זה טכנולוגיה אחרת. I wish אני יכול להגיד לך שמה שעושה את זה יותר טוב, יש את הגליץ' פיץ' של ונג'נס, מכירים? זה כבר של המתקדמים ביותר, אוקיי. זה פלאגין שצריך לקנות אותו, אי אפשר לפרוץ אותו. בגלל זה כנראה אתם לא מכירים, לא? אני ממליץ בחום לשים את $40 על הדבר הזה, הוא עושה ניסים ונפלאות לווקלים, לתקיעות, לטכנולוגיה, זה מטורף. גליץ' פיץ' של ונג'נס. לבדוק אותו מה... הוא בא סטנדלון, דרך אגב, אתה לא צריך לקנות את כל הפאק. עניתי לך? יש עליך. שאלות? אתה מופיע בתור די-ג'י, נכון? לא כדי-ג'י, נכון? עכשיו אתה עשית רמיקס, עושה איזה רמיקס מסוים וזה, אתה בא להופיע מול קהל, עכשיו אתה מופיע מול קהל, אתה אוהב אותך מול קהל, אתה מופיע את הרמיקס, אתה צחק סתם לך תורם או שאתה באמת עושה... שאלה מצוינת. שמע, אני עושה סתם עם היד ככה ובעצם קפה. לא, זהו. יש כמה סוגים של די-ג'י. בואו אני אסביר לך את העניין הזה. זו שאלה טובה דווקא, דרך אגב. וזו שאלה מעניינת. יש לנו גם בין הדי-ג'י עם בדיחות על הדברים האלה. כן. זה הולך ככה. הצורת הגשה, אני יוצר את המוזיקה. צורת הגשה שלי זה לנגן אותה בדי-ג'י, אוקיי? בתור מישהו שמנגן את המוזיקה, אני מנגן מאוד קטעים קצרים. אני לא מספיק אפילו, אתה יודע, 3-4 דקות, הקהל הוא עוד פעם, אדרנלין, הכל מהר, הכל, יאללה, ADD, מיד, הכל, תעמיס, תעביר, נגמס, הבנו, שמענו. בגלל זה אתה לא רק משחק, אתה כן חייב להחליף את זה מהר. אני מנגן עם CDJ, עם USB, אני באמת ממקסס. יש חבר'ה שעובדים עם טרקטור שהם גם כן ממקססים. אתה עובד עם טרקטור? אז אתה סינק פליי ביי. כן, לשים את הסטימים, לחלק את זה לערוצים, להוריד את זה כאילו, לא לערוצים, כן, ואז טופים. יש את זה גם, זה נחמד להלאה. דרך אגב, זה פורמט מגניב להלאה. כן. אבל כן, אני כן ממקסס למוזיקה שלי, אני חייב למקסס למוזיקה שלי, מהסיבה מאוד פשוטה. סליחה? ברור, אז מה אתה מבין את זה? לא, אתה מבין לך רמיקס. אבל אין רמיקס, אתה די-ג'יי? כן. תגיד, אתה יכול לבוא עם סט מוכן ולקרוא את הקהל בבית כבר? איך אתה יכול לקרוא את זה? אתה יכול לדעת אם יש פה בחורות פתאום שרוצות לשמוע משהו אחר? אין מה, אתה יכול גם כל שתי דקות אם אתה לא, אתה פספס קהל, אתה יודע את זה. דרך אגב, בקהל קטן זה הכי קשה לנגן. כי קהל קטן, אם יש לך 400 איש, פתאום אתה עושה איזה טעות, פתאום אתה חלק הולכים לבר, חלק הולכים לעשות פיפי, אתה יודע, זה טעויות, אתה צריך ישר להחליף. אין משחקים. אז זה שאתה נוגע בכפתורים ככה, אתה בעצם מחליף, אתה יודע את זה. טרקטור זה מדהים, כי זה רק אתה כל היום בפייסבוק. אני אוהב את זה. זה היה לנו למחשב, זה מגלים. שאלות? שאלה אחרונה, כי אנחנו נעשה את זה. שאלה אחרונה? שאלה אחרונה, כי אנחנו נעשה את זה. כן, אחי. דיפים לעבודה עם קיובייס. אתה מתחיל עכשיו עם הקיובייס? התחלת באיזה רמה אתה שמעת כבר פותח סקיצות? קיוביס 9? 8.5. קודם כל מיד תעבור ל-9, זה עולם אחר. אל תתבזבז על ה-8.5 אפילו. כי אתה פתאום תקבל ממשק אחר, אתה תתבלבל. זה הצער, כל טיפ הראשון זה תעבור ל-9. ב-9 הם עשו אותה כל כך פשוטה, אחי, שיש לך בצד את המדיה ביי. פשוט אתה מושך דברים, והקודם גם מנגן לך בסינק מלא. אתה מבין? זה מטורף מה שהם עשו שם. כאילו, הם לפי דעתי עם צעד אחורה מהאבלטון בקטע הזה, אין מה לעשות. המדיה ביי היה אבל למעלה, היית צריך לפתוח את המדיה ביי? כן, תראה איזה קיצורים יש לך, אבל המדיה ביי זה היית צריך לפתוח אותו. פה המדיה ביי הוא פשוט, אתה יכול לשיב אותו בצד ולגוע בו, וכל מה שאתה תיגע הוא יישא בסינק. אתה יכול גם לקחת את כל הסמפלים שלך במחשב, לדחוף אותם לבפנים. אני אומר דבר כזה, אל תתבייש לשבת מול יוטיוב ולראות טוטוריאלים הכי לאפס. למה אני חושב שהקיובייס 9 יצא, אני לא הייתי עולה על כל הדברים האלה, אם לא הייתי יושב לראות אותה, את כל הטוטריאלים של הקיובייס. לא הייתי יודע את כל הטריקים, לא הייתי מבין את זה. אין מה לעשות, לפעמים צריך לשבת מול הטיפ הכי גדול זה לשבת וללמוד, אחי.
ולנסות, ניסוי ותהייה. כנס לסטיינברג, יש להם כל כך הרבה וידאוים שלמדו אותך מאפס. ואני דווקא לפני כמה ימים רציתי ללמוד איזה משהו על האוטוטיון שם, איזה טריק שהם עשו, ובאללה נכנסתי לראות את האוטוטיון החדש, בתשע, להבין מה הם עשו שם באלגוריתמיקה, למה זה פתאום לא מתקתק, למה, איך אני משתמש בזה. זה עוזר לך, אחי? ושלחתי אותך לאיפה שהיית כבר. כן? אחי, ניסוי ותהייה, תאמין לי, שחק עם זה, תראה טוטריאלים כשאתה נתקע, ויש לך הלפ גם למעלה, שאתה יכול להפעיל אותו, כל מה שאתה נוגע, הוא אומר לך מה זה. אתה מכיר את זה? אז יש לך הלפר, באבל כזה, שאתה פותח בהלפ. כל מה שאתה תיגע, הוא יפתח לך את השם של הדבר. תעמוד על כפתור, הוא יפתח לך את השם. זה סבבה, לא בושה שזה יהיה פתוח. אם באים לך דיג'י וזה, תחבא את זה, כאילו. נה, לא, חדפק. לא, זה הלפר, הכלב שלי, טריק. שאלה אחרונה לפני שאני הולך. שאלה פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. יאללה, עופו לי מהעיניים, יאללה ביי.